שלום לכולם, אנחנו נמצאים בשאלה מספר 5 בפרק הכמותי השני במועד דצמבר 2018, והשאלה הולכת ככה: אליהו קנה 5 עציצים שמחירם זהה זה לזה. אוקיי, הוא קנה 5 עציצים ועבור 2 מהעציצים הוא קיבל הנחה של 50%. מה זה אומר? בוא נניח לצורך הבנה, אם אני קניתי עציצים 100 שקלים לכל אחד, כל עציץ הוא 100 שקלים. אוקיי, אז יש לי 100, 100, בעצם אני משלמת 100 על כל הציץ. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, זה המחיר שאני משלמת. עכשיו, אם יש לי הנחה של 50%, אז אני אשלם רק 50. נכון? ויש לי עוד הנחה. אז סך הכל, קיבלתי 2 הציצים במחיר של הציץ אחד. נכון? כדי להבין. אוקיי, אז בואו נמשיך. עבור השלושה האחרים הוא שילם מחיר מלא. ושואלים מה אחוז ההנחה הכוללת שהוא קיבל. אז כששואלים על אחוז, אחוז זה בעצם חלק יחסי, חלקי שלם. אז בוא נציב. השלם שלי, בוא נגיד שזה 500, נמשיך עם הצבא. והחלק היחסי זה בעצם כמה הנחה קיבלתי, במספרים. ובכן, 50 ו-50 זה המחיר בעצם ששילמתי, 100, מתוך, במקום 200, כלומר הנחה שלי 100 שקלים. 2 עציצים במחיר של 1. סך הכל חמישית. חמישית זה 20%. ולכן תשובה מספר 2 נכונה. עכשיו אני אפתור את זה בדרך נוספת. למי שאוהב נעלמים, ולמי שטוב לו עם מיקסים. אז קדימה. אוקיי, אבל המשוואה היא אותה משוואה. אחוז שווה לשלם, שווה לחלק יחסי חלקי שלם. במקרה הזה, אני אגיד שהשלם שלי הוא 5x. אני אקרא למחיר המלא של כל הציץ בתור x, סך הכל 5x'ים. במונה, אני יכולה להציב בעצם כמה שילמתי. אוקיי? אני עכשיו לא מסתכלת על ההנחה, אלא על המחיר ששילמתי. אז 3 הציצים שילמתי מחיר מלא. אבל על 2 הציצים שילמתי רק חצי מחיר. כלומר, x חלקי 2 ועוד x חלקי 2. זה שווה לחצי ועוד חצי זה 1, ואכן 4x ל-5x. כלומר, אני שילמתי 4 חמישיות. אבל שימו לב, שואלים אותי על ההנחה, ולכן ההנחה היא חמישית. 20%. שיהיה לכם המון בהצלחה ותשננו את טבלת אחוזים שבספר הקורס. להתראות.